שקר ההמם על היופי, אישר במומי תתעלל, תנו לה מפרי ידיך והל אליון בשערים נעשה לו. אברכם לכו בריאותו ויחוס וחמול ורחם, על נפק נשמה, שהתרשם את העולם מורת אמוהם, אבל ראיה, רוחל, ראיה בשרה, הרוח הלונו את הנחנה בגן עדן, בגן עדן עליון, היא בכל מות ישראל השוכבו, אמו בכלל פרחי והשיחות וכן ירצון, אנו מר עומד, תושב.